טוב, אנחנו ממשיכים כעת עם הגמרא בשיעור של אין יעקב, אין יעקב, דף ב'. לסיכום, המשנה דיברה בנוגע לחיוב קריאת שמע בערבית. תחילת הזמן, מי שהכהנים נכנסים לאכול בתרומתם. תכף בגמרא אנחנו נדון מה ההגדרה בדיוק ומהו הזמן. לסיכום, לגבי סוף הזמן, מצאנו שיש שלוש דעות. הדעה הראשונה היא דעת רבי אליעזר עד סוף השמורה הראשונה, דעת חכמים עד חצות, ודעת רבן גמליאל עד עמוד השחר. כעת נתחיל עם הגמרא, דף ב', עמוד א'. מיגדי כהנים הם עד כאחלי בתחומה, משעת צאת הכוכבים. ליתנה, משעת צאת הכוכבים. שואלת הגמרא, הכהנים עצמם, מתי הם אוכלים את התחומה? זה בזמן צאת הכוכבים. אז אם כן, למה המשנה מאריכה? הרי דרכה של המשנה זה לקצר וללמד בדרך קצרה. אז פשוט היו צריכים לכתוב, החיוב של קריאת שמע הוא מצאת הכוכבים. למה המשנה מעריכה ואומרת, ממתי קוראים קריאת שמע בערבית? משעה שהכהנים לאכול בתרומתם. פשוט היה יותר לומר, משעה צאת הכוכבים. עונה הגמרא, מילתא אגב אורחא כמשמלן. הגמרא באה ללמד אותנו, המשנה באה ללמד אותנו משהו בדרך אגב. כהנים הם עד כאחלי בתרומה משעה צאת הכוכבים. שהכהנים עצמם, ממתי הם אוכלים בתרומה? משעה צאת הכוכבים. כן, כידוע, כמו שהסברנו אתמול, שכהן שנטמא והוא טמא לשבעה ימים, יש שלוש דברים שהוא צריך לעשות. הוא צריך לטבול במקווה טהרה, בנוסף הוא צריך לחכות שיעריב שמשו, ובנוסף למחרת ביום השמיני, בבוקר של יום השמיני הוא מקריב קורבן. ביום השמיני הוא מקריב קורבן. אבל את האפשרות שלו לאכול בתרומה הוא לא צריך לחכות עד הקורבן. הוא יכול לאכול את זה מיד שהוא יריב שמשו, שכבר הגיע צאת הכוכבים, עוד לפני שהוא מביא את הקורבן לכפרתו, הוא יכול כבר לאכול בתרומה. וזה מה שהגמרא ממשיכה ואומרת, שהמשנה באה לנו בדבר נוסף, והכמשמלן דכפרה לא מאגבה כדתניה, הוא בא השמש ותהר ביד שמשו מעקבתו מלאכול בתרומה, ואין כפרתו מעקבתו מלאכול בתרומה. כפי שלמרנו, שמה שמעכב את הכהן מלאכול בתרומה זה לא הכפרה שהוא מביא, לא הקורבן כפרה שהוא מביא על זה שהוא נטמא, אלא הביאת שמשו, עריב שמשו במילים אחרות, צאת הכוכבים, עד שתהיה זמן של השקיעה, ואחרי השקיעה שנעשה זמן של לילה, זה מה שמעכב אותו מלאכול בתרומה. כן, כעת המשנה, הגמרא תדון בפסוק שהבאנו, הוא בא השמש ותהר. כן, כמו שלמדנו, הגמרא למדה מהפסוק הזה, ובא השמש ותהר, שביד שמשו מעכבת אותו מלאכול בתרומה, ואין כפרתו מעכבתו מלאכול בתרומה. שואלת הגמרא, שאלה לכאורה פשוטה, וממאי דהי הוא בא השמש ביד השמש, ותהר, תהר יומה. מיני לנו במשתאות של הפסוק של ומאי, שבא השמש, זה פיוט ביאת השמש, זאת אומרת שקיעת השמש. ומה שאנחנו אומרים ותהר, זה הולך על היום, פירוש שהיום נטהר, היום פינה, יצא היום ונכנס הלילה. מיני לנו ממשמעות הזה בפסוק? דילמה, אומרת הגמרא, ביאת אורו הוא, ומה ותהר תהר גברה, שמה נאמר, שמה זה ביאת אורו, שנאמר
זה ביאת האור, זה יום השמיני של תהרתו של הכהן. ומה ותהר, תהר גברה, שביום השמיני אחרי שהוא מביא את הכפרה, רק אז הוא יכול לאכול בתרומה. וזה אפשר אולי ללמוד, הגמרא מציעה, שממה שנאמר הוא בא השמש ותהר, שהבא השמש שזה היום השמיני למחרת, ותהר זה מוסב על התיאור של הגבר, על התיאור של הכהן, תהר גברה. ולא בהכרח לומר שבא השמש זה שהלילה. אז מפה לפי הפירוש הזה אנחנו רואים שזה לא השמש שמעכבת אותו לאכול בתרומה, אלא זה הכפרה עצמה, שרק אחרי הכפרה, שאחרי שהוא מביא את הקורבן הוא יכול לאכול בתרומה. אמר רבא בר רב שילה, אם כן לימא קרא והיא טהר. הרבא פשוט אומר בלשון, הדקדוק של הלשון הוא לא כך, שאם היה צריך לומר שבטהר גברה, שבטהר הולך על על הגבר שהכהן עשה את האור, הפסוק היה צריך לומר והיא טהר, שאז היינו מבין שזה מדובר על הכהן. נמשיך, כי אין פה כל כך עניינים בחלק של ההגדתה. מי ותהר תהר יומה כדאמרי אינשי ירב שימשה ואית כיומה, כמו שדרכם של אנשים לומר שנתפנה היום מן העולם. אנחנו מוצאים את אותו עניין במערבה בארץ ישראל, הד רבא בר שילה לא שמע אליהו, את התירוץ של רבא בר שילה לומר שבטהר זה לא מוסב על על הגבר, משום שהפסוק היה צריך לומר והיא טהר, את זה הם לא שמעו. אבל הם הביאו הוכחה ממקור אחר. מה אמרו במערבה? ובאו למי באי, מכל מקום, היה להם שאלה. ובא השמש, היי, ובא השמש, ביאת שמשו הוא, ומאי ותאר תאר יומה. או דילמה ביאת אורו הוא, מאי ותאר תאר גברה. כפי שלמדנו, אותה שאלה הייתה לחכמים במערב, בארץ ישראל. שווה תאר, זה מוסב על זה מוסב על הגבר. וביאת שמשו זה, וביאת שמשו זה מוסב על האור שהיום הגיע, שזה היום השמיני. ועד ארפה שתולה מברייטה, מי דקטני בברייטה, סימן לדבר צאת הכוכבים, שמע מינה ביאת שמשו הוא, ומה ותהר תהר גברה. משום שחרמים מלמדנו מברייטה שיש סימן לדבר. מה זה ותהר? ומה זה, הוא בא השמש, זה צאת הכוכבים. שום זה, שמה מינה, אנחנו לומדים שביאת שמשו זה צאת הכוכבים, ומה, ותהר, תהר יומה. אמר רבי יוסי, בין השמשות כערף עין, זה נכנס וזה יוצא, ואי אפשר לעמוד עליו. כן? אז רבי יוסי מלמד אותנו שבין השמשות זה ממש כערף עין, בזמן שהיום יוצא הלילה נכנס, ואי אפשר לכל בריאה לעמוד עליו. כן, אז לסיכום הדברים, אנחנו לומדים שהכהן, מה שמעכב אותו מלאכול בתרומה זה לא הכפרה, אלא זה ביאת שמשו, זה הזמן של צאת הכוכבים. כן, באמת, באחד מהמפרשים פה, אני עכשיו שמתי לב, לא ראיתי את זה מקודם, יש פה פירוש הבונה, ננסה לעשות את זה ביחד, לא הסתכלתי את זה לפני זה. הוא אומר ככה, אני מצטט, אמר רבי יוסי, בין השמשות כערף עין, הבונה בצד ימין, אתם רואים את זה שם? זה מתחת הציונים, הבונה. אומר ככה, יורה גדולתו ותפארתו יתברך, שהוא לבדו יודע נקודת סוף היום ותחילת
הלילה כמאמר הזל בבראשית רבה פרק י' על ויחל אלוקים ביום השביעי. הקדוש ברוך הוא שהוא יודע איתה ורגעה ושעותיו נכנס בו כחוט השערה. זה באמת מורה, הוא רוצה לומר כך, זה באמת מורה על גדולתו של הקדוש ברוך הוא. זה שאנחנו אומרים שבין השמשות הוא כערף עין, מי יכול לעמוד על הזמן הזה? ערף עין זה הפסיד והפסיד השנייה, עשירית עשירית השנייה. ברגע שנכנס היום, בסליחה, ברגע שיוצא היום נכנס הלילה מיד. מי יכול לעמוד על השיעור הזה? רק הקדוש ברוך הוא. זה מורה על גדולתו של הקדוש ברוך הוא. וכן אנו אומרים בתפילת ערבית, הוא מעביר יום ומביא לילה, הוא מבדיל בין יום ובין לילה, השם צבקות שמו. במילים אחרות, זה שהקדוש ברוך הוא זה מורה דווקא על גדולתו של הקדוש ברוך הוא, שהוא יכול להבדיל דווקא בין השעות, מתי הלילה מפסיק, מתי היום מפסיק ומתי הלילה נכנס, שזה מורה באמת על גדולתו, משום שאין שום בריאה אחרת בעולם חוץ מהקדוש ברוך הוא שיכול להבדיל בדיוק מתי מתחיל היום ומתי מתחיל הלילה. וזה מורה על גדולתו, כפי שאנחנו אומרים גם בתפילת ערבית, מבדיל בין יום ומבדיל בין לילה. שהקדוש ברוך הוא יודע להבדיל, לא פירוש להבדיל זה לא לחלק, כן? לא יודע אם מישהו העלה את השאלה הזאת. להבדיל זה לא הפירוש לחלק, להבדיל הפירוש שהוא יודע להבדיל בין היום לבין הלילה, הוא יודע מה לילה ומה יום. כן, אנחנו ממשיכים כעת בדף ג' בעין יעקב זה עוד ב' עד סוף השמורה הראשונה, שיהיה דברי רבי אליעזר. כן, על הסוף הזמן של קריאת שמה, הדעה הראשונה הייתה דעת רבי אליעזר, שהוא אומר שרק עד סוף השמורה הראשונה. שואל את הגמרא, מה איכה סבר רבי אליעזר? איכה סבר שלוש שמורות עבי הלילה, לימה עד ארבע שעות. ואיכה סבר ארבע שמורות עבי הלילה, לימה עד סוף שלוש שעות. שואלת הגמרא, לכאורה רבי אליעזר היה צריך לתת לנו סימן יותר ניכר בדיוק, שעה מסוימת, כפי שאומר רשי, הבלה לומר זמן הניכר. זאת אומרת שעה מסוימת, שעה השלישית, סוף שעה השלישית, עד שעה השלישית, למה הוא אומר לנו שמורות? ואם נאמר שרבי אליעזר סובר שיש שלוש שמורות בלילה, זאת אומרת שהלילה מתחלק ל-12 שעות, אז שלוש שמורות זה ארבע שעות כל שמורה. אז הוא היה צריך לומר לי, ממתי קוראים את שמה בערבית עד השעה הרביעית, שהיא השמורה הראשונה. ואם נאמר שרבי אליעזר סובר שיש ארבע משמרות, אז הוא היה צריך לומר לי עד השעה השלישית, עד שלוש שעות, שאז היה יותר ניכר, שזה היה זמן יותר ניכר מאשר לומר זמן יותר כללי שהיא השמורה הראשונה, שאז היה לי מקום לטעות, איזה שמורה ראשונה, כמה שמורות יש. כן, כפי שאנחנו רואים ברש"י, היכא סבר שיש מחלוקת תנאים באותו עניין, היכא מאן דאמר שלוש משמרות עבי הלילה, במשמרות עבודת המלאכים ושיר שעליהם נחלק לשלוש חלקים, ראשונה לכת אחת ושנייה לכת אחרת ושלישית לכת שלישית, והיכא מאן דאמר ארבע משמרות עבי הלילה. אז אנחנו רואים שיותר מאוחר בגמרא שלנו יש מחלוקת כמה משמרות. יש דעה אחת שאומרת שהיו שלוש משמרות, דעה אחרת שאומרת ארבע משמרות. אז אם רבי אליעזר סובר כאחד מהדעות האלו, הוא היה צריך לפרט יותר. עונה הגמרא, לעולם כסבר שלוש משמרות עבי הלילה. באמת רבי אליעזר סובר ששלוש משמרות יש בלילה. והכמשמע לן דאיכא
משמרות ברקיה ואיקה משמרות בהערה. אז למה אומר לנו רבי אליעזר בלשון יותר כללי משמרות? הוא היה צריך לציין לנו לכאורה שעד סוף שעה רביעי, עד ארבע שעות, כפי שאמרנו, כי רבי אליעזר סובר ששלוש משמרות עבה הלילה. אם כן, עד השעה הרביעית, עד ארבע שעות אפשר לקרוא את קריאת שמה של ערבית. אז למה הוא לא אמר לי את זה? למה רבי אליעזר היה יכול לומר לי את זה פשוט? למה הוא לא אומר לי את זה? אומר לי בשביל ללמד אותי משהו, דרך אגב, ללמד אותי שיש משמרות. כשם שיש משמרות בארץ, בערה, כמו כן יש משמרות ברקיע. כן, המערשה מציין שבאמת הגרסה הזאת היא קצת קשה, כי מה הוא משמיע לנו בזה שיש משמרות בארץ? זה בבירור שיש משמרות בארץ. לכן הוא אומר שהגרסה של הראש הייתה יותר מדויקת, והגרסה של הראש הייתה הגרסה של הראש רק אמרה שהגמרא באה ללמד אותי, שרבי אליעזר בא ללמד אותי במשנה, שיש גם משמרות ברקיה, אבל לא בשביל לבוא ללמד אותי שיש משמרות בארץ. זה ברור שיש משמרות. הגרסה הלשון שמביא שם מהראש כמשמלה, דאיקה משמרות ברקיה, כי איך הדאיקה משמרות בהערה? זה הגרסה של הראש. כשם שיש משמרות, שיש משמרות בערקייה, כמו שיש משמרות בערה. כן, לא בא ללמד אותי דווקא שיש משמרות בארץ, כי זה אנחנו רואים בבירור שיש משמרות, משמרת ראשון, משמרת שנייה. כן, יש פה פירוש מאוד, מאוד מעניין בריף, לגבי המשמרות. בואו נקרא את זה בפנים, זה קצת מורכב כזה. אומר ככה, יותם ג' שלוש משמרות עבה הלילה. כן, אתם רואים את זה בריף שם? יותם ג' לפי שהמשמרות הללו הם הזמנים אשר מלאכי השרת משוררים ומודים ושבחים לקדוש ברוך הוא. אז זה אותם זמנים שמלאכי השרת, היו שלושה משמרות. אז הייתה כל משמרת, הייתה משוררת ומודים ומשבחים לקדוש ברוך הוא. אבל מה הייתה כוונה מאחרי כל זה? מה הייתה כוונה שהם משוררים ומודים לקדוש ברוך הוא? הכוונה בהם לפי שלילה הוא זמן המזיקין ומידת הדין גוברת בעולם. כפי שידוע בהרבה ספרים, בספרי קבלה, בספרי מוסר, שהלילה מסמל עניין של דין, עניין של נזיקין. ובאותו זמן מידת הדין גוברת מאוד. אז לפי שבתחילת הלילה הוא תוקף וחוסק הדין, המלאכים ההם הממתיקים תוקף הדין ההוא. וזו היא הקט הראשונה. הקט השנייה היא לחלוקה אחרת של הלילה, שאין כוח הדין כל כך חזק ואמיץ, והקט הזאת ממתקת כוח הדין הווה בזמן ההוא. והחלוקה ג' סמוך לבוקר שכבר נתבשם מעט מכוח הדין, והקט הג' גם הם ממתיקים כוח הדין המועט ההוא. בזמן שהבית המקדש קיים היו ממתיקים כל הגימל כיתות האלו המושלים בלילה האיברים והפרדים שהיו נאכלים על גב המזבח כל הלילה, והאיברים ההם היו ממתיקים את הכוחות הדין לפי שהם האיברים והפרדים הישרים מהקורבנות הקרבים ביום. מה הוא אומר פה? אומר שיש בעצם, כמו שפי שהסברנו, שיש את מידת הדין ששולטת ביום, בלילה, כיף, ומידת הדין גוברת בלילה. אז לכן כל קט וקט ממתקת את הדין שיש באותו זמן. בגלל שבתחילת הלילה הדין גוברת מאוד חזק, אז יש קט אחת שממתקת את הדין הזה. וכל קט וקט בזמנה.
אבל הוא אומר דבר נפלא. בזמן שבית המקדש היה קיים, איך היו ממתיקים את הדינים? על ידי האיברים והפרדים שהיו נחלים על גבי המזבח. האיברים והפרדים שהיו מביאים מהקורבנות שהביאו במשך כל היום, כן? היו ממתיקים את המזבח. בגלל ש... והסיבה לזה, משום שהפרדים והאיברים, האיברים והפרדים שהיו, ששורפים כל הלילה על גבי המזבח, הם היו משל היום, והיום מסמל עניין של חסד. לכן על ידי ההקרבה שלהם, על ידי שהיו שורפים אותם במשך כל הלילה, האיברים והפרדים היו ממתיקים את הדינים. כן? זה מעניין, צריך עיון באמת, האם זה אומר שבזמן שבית המקדש לא היו את הכיתות של המלאכים? לכאורה, אם בזמן שבית המקדש היה את האיברים והפרדים, אז לא היו צריכים את העבודה של המלאכים. לא היו צריכים את העבודה. המלאכים היו הרי ממתקים את הדינים. כל קד וקד. האם זה אומר שרק עכשיו יש לנו את זה? בזמן שבית המקדש, משום שממילא היה את האיברים והפרדים שהיו נשרפים, נאכלים על המזבח? זה אומר שלא היו צריכים את העבודה של המלאכים? אוקיי, צריך עיון.